נסעתי עכשיו בירושלים, ובירושלים, בתוך ירושלים, זרקו עליי אבנים. מסתכל, נראה שזה בגובה הראש שלי. זאת אומרת, אם האבן הייתה פוגעת, זה יכול להיות מאוד מסוכן, יכול גם כסכנת חיים. למזלי נסעתי ברכב של האבא, הרב אליהו, בשמשות חזקות, בזכות הרב וגמר, ואני חי וקיים, ברוך השם. אבל הכוונה שלהם הייתה לרצוח, לא פחות מזה, לרצוח. ושהקדוש ברוך הוא יחריט אותם, אני לא יודע מה יש להם בכלל לעשות פה בירושלים. בושה לירושלים שהרוצחים כאלה מסתובבים בתוכם. בושה לעיר הקודש, עיר השלום, עיר הברכה, עיר החיים, שאנשים זורקים אבנים ורוצים לרצוח. זה לא יאומן כי יסופר. אנחנו מצפים שמשטרת ישראל תעשה את מה שהיא צריכה לעשות. לרדוף אותם עד שיפסיקו לזרוק אבנים, ומי שזרוק אבנים, לשים אותו בכלא כמו רוצח. זו הייתה המטרה שלהם, לא פחות מזה. שמערכת המשפט תטפל בהם כמו שצריך ולא ישחררו אותם. אני מספר לכם, אני עברתי את זה לבשרי לפני פחות משעה. האנשים שאמונים על שמירת החוק במדינת ישראל צריכים לדעת שחוק הוא לא רק ליהודים, הוא גם לערבים. ולא ייתכן שערבים ינסו להרוג אותנו כאן, בתוך ירושלים, עיר הקודש, עיר הבירה. אני אומר את הדברים האלה בסערת לב, בכאב גדול, אבל חייבים מהמקום הזה לקום וליישם שלטון חוק בירושלים. כן, ממש כך, שלטון חוק בירושלים. מבטרים להם על בנייה בלתי חוקית, מבטרים להם על נסיעה לא כחוק, ובסוף זה מה שהם עושים. הדברים שיהיו תשומת לב, השר לביטחון פנים, שמפכ"ל המשטרה, של נשיאת בית המשפט העליון, להבין, אי אפשר לתת להם להשתולל.